אחי נו, אני לא רוצה להרחיץ, אבל יש לך עכביש על הגב, אחי. עכביש גדול. הנה, הוא פה, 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 פה. פה, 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 פה. הוא פה, אני לא רוצה לגעת. סליחה? אתם יודעות איך אני מגיע לדיזינגוף? דיזינגוף? כן, אני... ישר ואז ימינה, נכון? לאן? כן, ישר ואז ימינה. כן, אין בעיה, רק אל תגיד לי מה לעשות. לאן אני צריך להגיע? איך אני מגיע לדיזינגוף? גוגל מפס. אה? יש לך גוגל מפס? כן. עושים בגוגל מפס. אל תגידי לי מה לעשות, אבל איך אני מגיע לדיזינגוף? כאילו, אני רציני, אני שואל איך אני מגיע לדיזינגוף? אני לא אגיד לך מה לעשות. אל תגידי לי מה לעשות. פשוט, כאילו, אני מבקש. אז אל תגיד לי מה לעשות, איך אני מגיע לדיזינגוף? לא, אני לא יכולה להגיד לך איך אני מגיע לדיזינגוף, אני אגיד לך מה לעשות. למה? תצריך, נו, אז תסבירי לי, כן. וואי, אני לא בטוחה איזה רחוב את הכרוכות שם ימינה, אני אגיד. אז תבדקי. את אומרת לו מה לעשות. לא, בלי להגיד לי מה לעשות. רק אל תגיד לי מה לעשות, יש לי בעיה עם זה, יש לי בעיה רצינית עם זה, כן, איך אני מגיע לדיזינגוף? לא חד בקבוצה שלו, מה לעשות? זה אישי, את יודעת, אני גרוזיני, אז קשה לי עם זה. כן, אז איך מגיעים לדיזינגוף? אתה יודע איפה זה חוף רישמן? לא, איפה זה? בדיוק לפני העלייה הזאת של הגשר לטיילת. אוקיי. אז אתה פונה שם ימינה. אל תגידי לי מה לעשות עוד, בבקשה. צריך לפנות שם ימינה. אוקיי, כן. ואז ברחוב הבא, שמאלה, ואתה בדיזינגוף. אז אני צריך ללכת עד פרישמן, רגע, שנייה אחת. תגידי לי רגע, איפה המצלמה? היא שמה במקרה? זה הלופות. אה? אני לא רוצה להחליט, אבל יש לך את הכביש על הגב. יש לך, הנה הוא פה, הוא פה, הוא פה, הוא פה. וואי, הוא ענק. הוא ענק, הנה הוא פה. אני אומר לך באמת, למה לא זרמת היום אופן? אתה שומע? אנחנו מצלמים פרנק ליוטיוב. זה גבר, אני לא רוצה להחליט, יש לך הכביש על הגב, אחי. יש לך הכביש על הגב. פאקי אחי, ענק. אחי, הוא שחור, הוא גדול כזה, וואי, אחי. תחק עליי. לא, אחי, יש לך הכביש, אחי, על הגב. הנה, תעשה ככה, תוריד, עוד. כן, אחי, הנה המצלמה. אלוף. איך אני מגיע לדיזינגוף? דיזינגוף אין, כן? לא, לדיזינגוף סנטר. כאילו, בטח אותו דבר, לא? יש כזה... שם יש מדרגות, לא יודע? אוקיי. עולה אותם, הולך... מה? מדרגות כזה. נו. הולך לרחוב בוגרשוב, ואז... כן, אין בעיה, רק אל תגיד לי מה לעשות. איך אני מגיע לשם? לדיזינגוף. אמרתי לך, בהליכה כאילו? כן. בוא איתנו, בוא. אה? אתם הולכים לדיזינגוף? לא, אנחנו הולכים לכיוון, לחוף, אבל נראה לך מאיפה... לא, אין בעיה, אני אבוא איתכם, רק אל תגיד לי מה לעשות, בסדר? טוב. אין בעיה? לא הבנתי. לא, כאילו, אל תגיד לי פשוט מה לעשות, בסדר? אני לא אוהב שאומרים לי מה לעשות, אתה יודע, זה גנטיקה כזה, אתה יודע, בעייתי. אז רגע, אתם הולכים לדיזינגוף? לא, אנחנו הולכים להמשך פה לים. אוקיי. כן. אתה, אם אתה רוצה להגיע לדיזינגוף, אוקיי. צריך לקחת ימינה, ולעלות על איזה רחוב. לא, אני לא יכול, אחי. זה ליוטיוב הכי פרנק. יפה. חינו, אני לא רוצה להרחיץ, אבל יש לך עכביש על הגב. יש לך, you have spider on your back. Big green spider. Here. Lower. Yeah, there's a spider here, there. On this. Oh, he jump off. That's okay. My man, it's a prank. Good one. Thanks for the reaction. You had me. Yeah, you believed it. אחינו, אני לא רוצה להביל, אבל יש לך כביש ירוק, אחי, על הגב. כביש ירוק, אחי, פה, מאחור, באמצע, אחי, באמצע. יש? נראה לי הורדת אותה, אחי, מה שלא אני... זה פרנק, אחי, ליוטיוב. מה, אתה רציני? מצלמים אותי לא יוצאים פה, אומר לי, יש לך עכביש הזה, אנשים עשויים. אימא, ללך מפה. סלח לי, אתה יודע איך אני מגיע לדיזינגוף? לדיזינגוף? כן. איפה אתה נמצא, כן? אני בתל אביב. לא, פה, איפה? נכון. בחוף? כן. אוקיי, ואיפה דיזינגוף? אם אתה
מפה הולך עד ל... לא, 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 רגע, רק אל תגיד לי מה לעשות. אל תגיד לי מה לעשות, איך אני מגיע לדיזינגוף? ממה אתה רוצה להגיע? ברגל. מה, זה בשביל זה אני אומר? כן, כן. רגע, כן? אתה רואה את המבנן הזה? זה. כן, כן, אני רואה. אתה רואה אותו? כן. אתה מגיע לפה, חותך פנימה... אין בעיה, רק אל תגיד לי מה לעשות. אין בעיה, כאילו אני מגיע לבניין, כן, ומעלה? ומשם אתה לוקח ימינה? אבל אל תגיד לי מה לעשות, בסדר? אין בעיה, אוקיי, אז אני בעצמי מגיע ימינה, כן, ו? לא, זה מה שאני אומר, אתה הולך כמה רחובות, יש לך בן יהודה, יש לך... ויש לך דיזינגוף שם. איפה יש לי דיזינגוף? שם. שמה? כן, אם אתה מגיע לבניין הזה, לוקח ימינה. לא, לא, רגע, רק אל תגיד לי מה לעשות, בסדר? אל תגיד לי אבל מה לעשות, אני לא עובר עכשיו את הארגון, אל תגיד לי מה לעשות. די, אני לא יכול. אדוני, זה מצלמה נסתרת. תראה שם. סליחה? אני לא רוצה להכניס, יש לך עכביש על הגב. יש לך עכביש, הנה, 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 יש לך פה עכביש, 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 נזרו. עכביש, הנה, פה. פה, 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 יואו! יואו, למה אתה חייב? איזה מניה. איזה רשע. אנחנו מפעלים פרנק ליוטיוב. יואו! ואני עוד אומר לו, זרום, זרום איתי, זרום. מלא. יש שישור... אני לא מכיר שזה מרחיץ אותי, הדברים האלה. אנחנו מרחץ לי את הקטע. סליחה? אני לא רוצה להכניס, יש לך עכביש על הגב. באמת? כן, הנה, פה. אני לא רוצה לגעת, הנה, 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 פה, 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 מאחורה, מאחורה, מאחורה. עוד, הוא למטה, הוא למטה, הוא למטה, הוא למטה, הוא למטה, הוא למטה. באמת? לא, לא, רגע, רגע, נראה לי שבעצם הוא שמה. אחי, נו, אני לא רוצה להחליט, אבל יש לך עכביש על הגב, אחי. עכביש גדול. הנה, הוא פה, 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 פה. הוא פה, אני לא רוצה לגעת. אני לא רוצה. טוב, הנה, הורדת, הורדת, הורדת. הורדת, אחי. לא מצלם משתרת, אחי. איך נפצת? אלוף.